הנה בבקשה, עוד לא אכלתי בגללכם, והנה זה, 4 דקות. והנה זה. אתם מסתובבים את זה, קודם כל לוקחים את הקורנפלקס שוקלים לפה. אני עשיתי משהו אחר, ואז לוקחים את זה לפה. אז שופכים את זה, את החלב והאוים. הנה, יש פה זהב, רואים? הנה קורנפלקס. נעשה ככה, נטבע אותו. בואו לאכול אותו. אני מקווה שזה טעים. טעים מאוד. זה הקורנפלקס, הסרב. אתם חייבים לעקוב אחריי. תגידו כמה זה עולה. 10 שקל. כנראה אני לא זוכרת, אבל זה מבלבל אותי את המספרים הראשון. אם מישהו לא יודע מה זה רמד, הוא חייב לעקוב אחריי. קונים את זה ברמד. בוקר טוב לך. כאן מהמיטה עכשיו? בואי. הנה אחותי הקטנה. בואי. היא חוגגת עוד 2 ימים יום הולדת, וגם אני. אז תגידו לנו מזל טוב, ותעקבו אחריי. ביי. תגידי ביי. ביי.